שבעה דברים שכדאי לזכור לפני שלוקחים תרופה. פורסם באתר אנרג'י, יוני 2015. השיטה הרפואית הנהוגה כיום בעולם המערבי היא כזו. אדם נתקל בבעיה בריאותית מסוימת, מחכה שתעבור. לא עוברת, קובע תור לרופא. מגיע התור, נכנס, נותן את הכרטיס המגנטי, מספר לרופא על הבעיה, ומקבל המלצה על תרופה מסוימת, או הפנייה לרופא מומחה שהוא ימליץ על תרופה. חוזרים הביתה, לוקחים את התרופה, ואז או שמבריאים או שלא. אז זהו, המשפט האחרון שגוי. גם אם התופעה, כאב, דלקת, גירוי אור וכדומה, נעלמת, זה לא אומר שעברנו. מה שקרה הוא שהתרופה העלימה את הסימפטום, אבל לא את הסיבה למחלה. סילוק דלקת למשל לא פתר את השאלה למה בכלל היא התפתחה, כפי שהכחדת וירוס לא משנה את התנאים שאפשרו לו בכלל לחגוג אצלנו. הרפואה המערבית מתייחסת אל הסימפטום כאילו הוא המחלה, ואם סילקנו אותו, הרי עברנו. זה מתיישר בדרך זו או אחרת עם האינטרסים של חברות התרופות, שעליהן אמר פעם איש התקשורת האמריקני ביל מהר, אין כסף מאנשים בריאים ואין כסף מאנשים מתים, לכן חברות התרופות דואגות שלא נמות, אבל גם שלא נבריא. מי שרוצה להיות באמת בריא, שיזכור. 1. התרופה הכימית מדכאת את הסימפטום בלבד, ולמעשה מקבעת את מצב חוסר הבריאות. 2. קיים אינטרס כלכלי של תעשייה שלמה, עתירת הון, לדחוף תרופות לשוק ולהתפרנס מהן. 3. כשמתחילים לקחת תרופה, ללחץ דם, סוכרת, כולסטרול וכדומה, זה בדרך כלל לכל החיים. במילים אחרות, לא מבריאים מהמחלה, אלא לומדים לחיות איתה באמצעות התרופה. לעתים, כעבור זמן, הגוף מתרגל לתרופה ואז נזקקים למשהו חזק יותר. 4. כבר ידוע שלכל תרופה יש תופעות לוואי מאוד לא סימפטיות, וידוע לא פחות שהגורמים הרפואיים משתדלים להעמיד בחשיבותן. 5. העובדה שרופאים אינם לומדים תזונה ולכן אינם מדריכים חולים בנושא הזה, אינה משנה את העובדה שהגוף שלנו משתמש באוכל לא רק כדלק, אלא גם כדי לבנות את עצמו. 6. ראוי אם כן להזכיר מדי פעם לרופא שדוקטור בלטינית פירושו מורה, והוא אמור ללמד את המטופל או המטופלת כיצד ליצור את הבריאות, וזאת במטרה להימנע מלהזדקק לאורך שנים לתרופות כימיות. 7. הרפואה הטבעית משלבת חינוך לבריאות עם שיטות שאינן מזיקות לגוף. ולסיום, ראוי שהרפואה המקובלת תשנה את גישתה הבריאותית. למשל, להבחין בין רפואה מונעת לבין גילוי מוקדם של מחלות. ראוי בכלל להוציא מידיה את האחריות הכוללת על בריאות הציבור ולייעד אותה למקרי חירום בלבד. בזה היא בהחלט טובה. זה ממש כפי שנוהגים עם מכבי האש, אשר מומחיותם בחיבוי השריפות אינה מקנה להם אחריות על כל הקשור בשימוש באש. בישול למשל, הסקה מרכזית או חימום מים לרחצה.